בית ניופן. טוב, תשמעו. אני מתרגש. גם אני. יש לך גם סיבה. אני... אף אחד לא רובוט. אמיתי? כן, קפה. זו אלכס, תכיר. זו נקבה. שלום. זו גברת. אם תמיד חלמתם על רובוט שהגיע לנקות לכם את הבית, החלום שלכם כנראה כבר כאן. מתגשם. חברת מורן טכנולוגיות ניקוי מקצועי משווקת בימים אלו את המוצר הזה, את הרובוט הזה, כבר חצי שנה, נכון? כן. רובוט ניקיון אמיתי, ממשי, הוא מדבר, הוא מנקה, הוא גם שר. הוא גם שר. עושה הכל. נכון. זאת אלין בר, סמנכ"לית שיווק של חברת מורן טכנולוגיות ניקוי מקצועי, שלום טל. הוא לא באמת לבתים, זה יותר למפעלים, סופרים. לבתי חולים, סופרים. שמעת רובוט שמנקה בת? וואו, כל כך לבתים. אני רוצה את חברה שלו. שלה. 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 קוראים לה אלכס. אוקיי, אלכס. ספציפית היא. טוב. הרי יודעת לעשות את זה. בוא נעשה סדר, רגע. מה המטרה שלשמה זה נוצר? המטרה שלשמה זה נוצר זה לתת מענה לבעיות ניקיון בשטחים ציבוריים. אוקיי. עולם הניקיון הוא עולם שמאוד מאוד קשה לגייס לו כוח אדם. מה, אולמות, סופרים? אולמות, סופרים. כרגע בחל"ת או שהיא... הוא כרגע עובד, הוא עובד. אין יותר חל"ת. אין יותר חל"ת, זהו, מחודש הבא. לא, הוא עובד, הוא עובד כבר בסופרים, הוא כבר מתנסה בבתי חולים. מריח נפלא. קניונים. כן, יש לו ריח טוב. כן, אז המטרה שלו פשוט לנקות את הרצפה. מה היכולות שלו? כמה ליטרים של מים נניח? יש פה כמות לא מאוד גדולה של מים, יש פה 30 ליטר מים, אבל זו טכנולוגיה מאוד אקולוגית שמשתמשת במעט מאוד מים, גם לאפשר לו זמן עבודה מאוד ארוך ביחס למכונות שיש היום. אבל הוא גם מדבר והוא חבר. הוא מדבר והוא חבר, הוא עובד באפליקציה. שהוא יהיה חבר שלה. ואתם לאט לאט מלמדים אותו עברית, הבנתי. אנחנו מגיירים אותו, כן, בדיוק. עברת גיור כהלכה, רפורמי או קונסרבטיבי? אוקיי, אז בואו נדגים אולי שנבין שזה ממש הדבר האמיתי. אוקיי, אז אני, קודם כל הוא מופעל על ידי אפליקציה. אני לא צריכה להיות לידו, אני כרגע לידו, אבל אני יכולה לעשות דברים אחרים. עדיף כי זה, כן, כי זה נעים להיות לידו. אני לוחצת על המפה. אנחנו מפינו פה את השטח, ואני עושה לו אשר, ותתחיל לנקות. שלום. יכולה להגיד שלום? עכשיו הוא ילך לתחילת המסלול שלו. שלום, אלכס, אני לא נותן לה. למה אתה מכשיל אותה? למה אתה? תהיה חבר, תהיה חבר. אפילו לרובוטים. ברגע שהוא יתחיל לנקות, אם תפריע לו, הוא יבקש את הזוז. אוקיי. יש הטרדה רובוטית? אז עכשיו יצרת. את בעצם הגדרת את התוואי, את השטח, את המסלול שהיא אמורה לעבור, ומה היא עושה? אני לא רואה שהיא נגיד שוטפת או משהו. אז תכף את תשמעי אותה פורצת... תעשה רעש כשהיא מנקה, נכון? פורצת בקריאה. יש לה עיניים, טל. יש לה עיניים, זה נכון. זאת אומרת, היא... אוקיי! יופי! אם אני אפריע לה, מה יקרה? כן, אפריע לה. אוקיי, דני, סליחה, אתם תוכלו לזוז, בבקשה. אין בעיה, אלכס, אני אעזור בשמחה בשבילך, בבקשה. לא, תני לה, מסכנה. תודה רבה, בבקשה, בבקשה, אלכס. איזה כיף לדבר לרובוט. ועכשיו היא מנקה. אז כרגע היא מנקה את הרצפה, היא שואבת מאוד טוב, אז אתם לא רואים, אבל היא מנקה את הרצפה, היא משאירה אותה יבשה. ועד שהיא לא תסיים את המסלול שלה, למעשה היא לא תפסיק. תפריע לה שוב. אבל למה זה אישה? תפריע לה שוב. מנקה את הרצפה, מה זה? ספציפית זו אישה, אבל זאת אלכס, אבל יש גם רובוטים. היא חושבת שהם גברים. כן, כן, בהחלט. מה אמרה לך? מה אמרה לך? אוי, רואה, היא מזהה את הלוק. אבל תתנו לזוז, בבקשה. לא, מה תעשי לי? כלום? היא לא תשמח לי, היא נכנסת לרבים. היא לא כאלה, כזאתי. אוקיי. אני אעצור אותה. מה היא אמרה? היא עכשיו אמרה שהיא מורידה את המברשות. ברגע שמפריעים, היא יוצרת את הניקיון, ואז כשהיא ממשיכה, היא מדווחת. היא ממש מסכימה לעבוד. מה זמן הפעולה המקסימלי שהיא יכולה לעבוד? היא יכולה לעבוד 5 שעות בלי הפסקה. 5 שעות? ואז היא צריכה שעתיים של מנוחה וטעינה, ואז היא יכולה להמשיך לעבוד. אפשר לעלות עליה? לא. לא, מיכל. לא, לא, אז... לא, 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 תלה, היא רוצה לקו עליה. יש לה... אפשר? אפשר לנסות? בואי נעשה את זה. לא, מה? למה לא? איך? לא, לא, מה, לעמוד עליה? הפעם האחרונה שהיא עלתה על מזוודה, זה לא נגמר טוב. אבל לאישה. אני רק אומר, היא עלתה על מזוודה, זה לא נגמר טוב. רגע, אז דיברנו באמת על עניין ששואלים אותנו גם פה בקונטרול, לקרוא לה אישה, זאת אומרת, זה סתם עניין של הגדרה. אפשר לקרוא לה בכל שם או לתת לה איזה זהות שרוצים, זה לא... כן, היא מגיעה מסינגפור, והסינגפורים נותנים לה שמות מגוונים, אבל אנחנו יכולים לקרוא לה גם חיים שבוע הבא, אם נרצה. חיים זה טוב. אם אפשר דוד חיים, עוד יותר. דוד חיים. מי שבוע הבא, יהרוג אותך. יהרוג אותך, ברור לך. תגידי, מה
מה עלות הכלכלה? זאת אומרת, זה שזה כדאי, זה כנראה נכון, אבל כמה זה עולה? זה עולה סדר גודל של 170 אלף שקל. כן, אבל אם מקלקלים את העלות החודשית שלו ביחס לשעות עבודה של מנקה וכולי, אז א', הוא גם לא יוצא להפסקות, והוא לא... אמרת הפסקה של שעתיים. נכון. להטענה. להטענה. הוא לא דורש מהבראה, הוא לא דורש... מתנה לחג. מתנה לחג. ולכן העלות החודשית שלו היא בפועל יותר נמוכה מאשר... יותר משתלמת. יותר משתלמת. הוא כבר פעיל ב... כן, את רוצה שאני אפעיל אותה? אני אפעיל. מיכל רואה משחקים קשה. תגידי. כן. את רוצה שהוא ידבר אלייך? כן. הוא יכול להגיד מיכל... את רוצה לשאול אותו איך היום שלו? כן. אז יאללה, תעמדי מולו. תעמדי מולו. מולה, מולה. מולה? מולה. לא, ממש מולה. ממש מולה? כן, לא נורא. היי, איך היה היום שלך? איך עבר עליי היום? כן. זה היה יום נפלא. הכרתי המון אנשים ונהניתי מאוד. איך הספקת משש בבוקר? זהו, אני לא עשיתי כלום. והיא באה להתנשא? איך היה היום שלך באמת? איך עבר עליי היום? מיכל, נראה לי שהיא תענה לך את אותה תשובה. זה היה יום נפלא. לא מגועסת אף פעם? הכרתי המון אנשים ונהניתי מאוד. טוב, תהני לך. היא קצת דיסני, יש לומר. יש לה אלמנטים דיסני, בגלל זה מיכל אוהבת אותה. אפשר לעשות הקריינות אחרת. היא מאוד נמשכת הרבה תשומת לב. תגידי, היא כבר... זה כבר פעיל? כן, זה עובד כבר בכמה רשתות של סופרים. רגע, לקוחות מסתובבים סביב. לקוחות מסתובבים. איך אנשים מגיבים לזה? נורא אוהבים, נורא מצטלמים איתו. באמת? כן, בניגוד להניח רובוטים אחרים, אז כשמצלמים אותם, איתו מצטלמים, כאילו, הוא ממש... מה, בן אדם עומד מעל המלפפונים ומול הסליחה? אפשר בבקשה לא להפריע לי כזה? ואגב, אנשים זזים. זאת אומרת, אנחנו מצאנו שאנשים... שהרובוט מבקש? כשמדבר בנימוס, הם ממש זזים. ברור, אתה לא יכול שלא. נכון. זה קטע שמנסים לתת תכונות אנושיות למכונה. עכשיו, דרך אגב, בחול, בסינגפור ובמזרח, הרובוטים מהסוג הזה, כבר הם במלונות, הם עושים שירות של בחדרים, שירות חדרים. אתה מזמין משהו משירות חדרים, מגיע לך רובוט, עם המגע שמוציא את המגע. אני לא יודעת אם זה ספציפית, אבל שירות רובוטי, שירות רובוטי. תראו, בסוף זה מחשב, זאת אומרת, יש לו עוד המון המון שימושים. אם עכשיו אנחנו נרצה שהוא יהיה בקניון ויספר לאנשים דווקא על מבצע כלשהו, ייקח אותם לחנות מסוימת, הוא גם יכול לעשות את זה. כן? כן, יש פה מחשב בפנים, אנחנו יכולים לתכנת אותו, ותוך כדי לנקות את הרצפה. אז מה השלב הבא? מה השאיפה הבאה? השאיפה הבאה זה, קודם כל, יש לו עוד אחים ששואבים ושגוררים ושיכולים לבוא ולפנות את ההשפעה כן, מחנויות, אז הוא חלק ממשפחה. והוא יכול גם לשמש ככלי שיווקי. ולעזור בכל משימות הניקיון. הוא משדרג את המעמד של איש הניקיון, כי בעצם יש לו חבר ועובד. גיוץ וטיפול כביסה. גיוץ וטיפול כביסה. אתה רואה כזה רובוט, אתה אומר, עוד בת יחליפו את כולנו ברובוטים. נכון. את חלקנו. את חלקנו. אבל יש לנו חזון מאוד. תביא מיכל. איך אפשר להחליף אותה? מי יגיד, אני מכיר את כולם? את, אותך, כי אותך לא יכולה. אי אפשר להתחרות איתך, ידידי, אי אפשר להתחרות איתך. רגע, הוא גם... תודה רבה, טל. תודה לאלכס. בוקר טוב. בהצלחה. אלכס, תודה רבה. אני אפרד מאיתנו. יאללה, בואו, רוני, בואי. בואו, מצלמות רובוטיות כבר יש. היי, רואה, אלכס. רוצים לדעת כיצד אני מרגישה? כן! טוב. כן! מרגישה נפלאה. חל, נשאיר אתכן לבד, ברשותך. רוני, מה העניינים? רוני נגלר, עם פינת התרבות שלנו. אני קראתי שיש